טוב, אז מה קורה חברים קלאמי? אז כפי שאתם רואים, זה בעצם משתמש הטיקטוק שלי אחרי בערך חודש, או לא יודע. אוקיי, זה המשתמש הטיקטוק שלי אחרי בערך חודש. כבר בעצם הסרטון האחרון שעשיתי של טיקטוק היה לי 8 סרטונים, 8 עוקבים ו33 נראה לי לייקים. עכשיו 253 לייקים, 103 סרטונים ו11 עוקבים, ועכשיו אני עוקב אחרי 116 אנשים. אז בקיצור, נגיד, עשיתי המון סרטונים עם השיר של קובי מרימי, כמו זה. לא, זה לא של קובי מרימי. קראתי הסרטון מי יודע לעשות את האותיות האלה. תגידו לי אם אתם באמת יודעים איך לעשות את זה, כי אני יודע. נגיד, אני עושה ככה. זה לא סרטון של קובי מרימי. עכשיו, עונה שנייה התחילה. בעצם עשיתי על זה פרקים, ופה התחילה עונה שנייה. פה זה האם תהיה עונה שנייה, וכן. פה מי ראה את הפרק העשירי של קובי מרימי? זה הפרק העשירי. אני שמח פרק 10 של קובי מרימי. משום מה את הפרק ה-90 די אהבתי. אני עוד מעט, עכשיו אחרי הפרק העשירי אני אראה לכם את ה-90. זה ה-90. לא יודע, משום מה אהבתי. זה לא יודע, פשוט לא היה לי מה לעשות. בום. אוקיי. איך אני עכשיו אראה לכם את הסרטון הראשון שלי שעשיתי בכל טיק טוק. עכשיו אתם מוכנים? בום, זה הסרטון הראשון. סרטון ראשון שלי בטיקטוק, אין לי מה לעשות, סרטון ראשון בטיקטוק, זה מה שאני עושה עכשיו, סרטון ראשון בטיקטוק. אוקיי, אין לי מה לעשות, אין לי כוח לשים מוזיקה, ביי. כן, זה מה שעשיתי, זה הסרטון הראשון שלי בטיקטוק, וזה הסרטון עם הכי הרבה צפיות, והסרטון השני. אם אתם לא יודעים, פעם היה אתגר כזה שאתה לוקח קרוס עם כמה כדורי נייר, ואז אתה אומר משהו, נגיד, האם אני אהיה עשיר, ואם אתה מצליח לקלוע, זה באמת יקרה, למרות שזה לא באמת נכון. אז בקיצור, מי שלא יודע, חכו, אני אראה לכם את הערוץ הזה. הנה, אני אראה לכם את זה. בעצם, אם אתם יודעים מי זה, אז תגידו לי מי זה. עכשיו בתגובות תגידו לי מי הערוץ הזה. תנחשו מי אני, ככה קוראים לערוץ, אם אתם רוצים לראות באמת איך הוא נראה. יש לו עוקב אחד שזה אני, והוא עוקב אחרי מישהו אחד שזה אני, ויש לו 52 לייקים. תגידו לי מי זה, כי פה הוא אמור לעשות פייסקאם עוד מעט. כפי שאתם רואים, הוא כתב לעשות פייסקאם, תרשום מי זה.
תנחשו מי זה. כפי שאתם רואים, אני עוקב אחריו והוא עוקב אחריי. כפי שאתם רואים, הילד הזה עוקב אחריי. יאללה, אז בקיצור, אם אתם מכירים את הערוץ גיא גיימרס שהולך לשנות את השם שלו לשם שאני לא אגיד לכם אותו, זה הערוץ הזה שהעלה סרטון אחד, עוקב אחד שזה אני, והוא עוקב אחריי והוא מחק טיק טוק. ואם אתם שואלים איך הוא מחק ועדיין הוא עוקב אחריי, זה לא ידוע. יש לו לייק אחד, הוא עוקב אחרי מישהו אחד ומישהו עוקב אחריו שזה אני אחד. אז הנה גיימינג בראול, כן חברים, גיימינג בראול שלנו, גיימינג בראול, תרשמו לערוץ. תרשמו לערוץ של הגיימינג בראול. יש לו 11 עוקבים, יפה לו כמוני. בקיצור, פשוט תעקבו אחרי הילד הזה, גיימינג בראול. תעקבו אחריו. כולכם יודעים שאני אוהב את מרשמלו, זה ידוע, אז אתם יודעים שאפילו למרשמלו יש טיק טוק, נקווה רק שנמצא אותו. בואו נראה, מרשמלו כתבנו, הופה, הנה יש לו 3 ערוצים של טיק טוק, או שיש לו 5 ערוצים, אף אחד לא יודע. ומי זה האיש הזה? מרשמלו זי. אז זה מישהו אחר, מישהו ערבי. אבל זה נראה, זה הערוץ המקורי, 20 מיליון לייקים, 2 מיליון עוקבים, והוא עוקב אחרי 1,500 אנשים, 1,530. נגיד ככה. יש פה כל מיני סרטונים. גם הוא עושה דואטים, כפי שאתם רואים. עוד דואט. זה דואט. לא דואט. בקיצור, הבנתם. זה לא הערוץ שלו, זה מרשמלו פמילי, כאילו המשפחה של מרשמלו. לא משנה, נראה שזה המקורי. כן, זה המקורי. 7 מיליון עוקבים, 48 מיליון לייקים, וסרטון שלו. יאללה, תעשו לי ככה. מה זה הערוץ הזה בכלל? זה גם מרשמלו? זה ערוץ חדש, בגלל זה יש איזה 30,000 עוקבים. אוקיי. מה זה המרשמלו הזה? מרשמלו... מה זה הערוץ הזה של 28,000 עוקבים? והוא עוקב אחרי 2 אנשים שזה 2 הערוצים שלו. ומה זה הערוץ הזה? מרשמלו פקסטיין, או שאומרים את זה. והוא עוקב גם אחרי 2 אנשים שזה זה. מה קורה פה? כמה ערוצים יש שם מרשמלו?
עוד ערוץ, עוד ערוץ. כמה ערוצים יש לה? עוד ערוץ. עוד ערוץ. רוצה פשוט אנשים עם התמונה שלו, לא יודע. אז בקיצור, יאללה ביי.